סיפור מגילת אסתר, כתבה ריקי זקן. זה הסיפור על המלך אחשוורוש, ולא שר, רשע מאוד, אמן הרשע. טבעת המלך נתונה לו, והמן הטיל גזרות קשות. כולם צובו עליו להשתחוות. ובכל מקום הטיל מורא ופחד, וכולם ידעו ששונאו יהודים מכל אחד. אמן הרשע שנא את היהודים כולם וביקש לאבדם. אמן הרשע שכנע את אחשוורוש לסלקם. המלך אחשוורוש אהב לערוך מסיבות גדולות ולהזמין את כולם לבוא לראות באושרו הגדול. הזמין אחשוורוש למשתה בממלכה את ושתי המלכה. ושתי לא הלכה, אחשוורוש כעס מאוד וסילק את ושתי מהארמון. ביקש אחשוורוש למצוא מלכה אחרת, ולארמון הגיע גם אסתר, ומיד אחשוורוש בא בוחר. אחשוורוש אינו יודע שמרדכי היהודי הוא דודה של אסתר המלכה. באחד הלילות נדדה שנתו של אחשוורוש, וקראו בספר דברי הימים איך הציל את נפשו מרדכי היהודי. בבוקר התעורר, ליועצו המן סיפר שיש איש אשר על המלך להודות לו. חיש. המן חשב שאחשוורוש מתכוון אליו. נייר המן הרשע להביא בגדי מלכות, כתר עם גדיל וסוס אציל. וביקש אחשוורוש מאמן לקרוא למרדכי היהודי, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. סיפרה אסתר המלכה לאחשוורוש שדודה הוא מרדכי היהודי, וביקשה אסתר מאחשוורוש לחוס על כל היהודים. את טבעת המלך העביר אחשוורוש למרדכי היהודי בברכה, וליהודים הייתה אורה ושמחה. הליצן והילד, כתבה ריקי זקן. כל הליצנים התעוררו מזמן עם ניחוחות אוזני אמן. נמתחים הליצנים, חובשים כובע עם פעמונים, חיוך מורחים וממהרים. צועדים ליצנים למסיבת פורים. רק ליצן אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ליצן אחד עם דמעה במיטתו בדד.
וכל הילדים התעוררו מזמן, עם ניחוחות, אוזני המן. ילדים התעוררו מיד, עם ריח שוקולד. נמתחים הילדים, תחפושת לובשים, ומסכה על הפנים. צועדים ילדים למסיבת פורים. רק ילד אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ילד אחד עם דמעה ומיטתו בדד. צייר הילד חיוך גדול על פניו, וצבע באדום את קצה האף. בנוסף, כעת הוא שמח, החוצה בורח. בדרכו שומע קולות, מזהה נחירות של היצן. אך כיצד זה ייתכן? הרי ליצנים התעוררו מזמן. הציץ הילד, ראה את הליצן, ניגש אליו, נתן לו רעשן. פקח עיניו ליצן עצוב, וראה ליצן שמח. דמעתו נשרה ונעלמה, והרחוב המה. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני כשאני שמח, עד עננים. אני שב ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחק כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.